ובכן, אנחנו רוצים לקראת סיום להזמין את השליח שפועל בגלוי ובסתר ועוזר ביום ובלילה, או יותר נכון בעיקר בלילה, לכל אחד ואחד שצריך ואכפת לו ורוצה לשמוע את הדברים של הרבי שליט המלך המשיח. אז הרב זמרוני עושה את זה בחסד וברחמים, בשמחה לכל אחד ואחד, ואנחנו נעלה ונבקש מהרב זמרוני כאן שידבר. רק אני רוצה להזכיר שנייה שהרב זמרוני בא, שכל הסיפור הזה עם עמי מימון, הכל התרחש דרך האתר igrot.com, ולזה מגיע ישר כוח לרב אלכסנדר שעושה באמת בצורה יוצאת מן הכלל להמשיך ולשכלל את האתר באופן כזה שכל אחד ואחד מאיתנו יוכל לעשות, לתת לאנשים את הכתובת של האתר, וזה נהיה זמין בצורה מאוד מאוד קלה. ישר כוח על זה. הרב זמרוני, בבקשה. ברשות כבוד שעד מור שליטה, מלך המשיח, יחי אדוננו, מורנו ורבנו, מלך המשיח, לא אילום ועד, לחיים, לחיים, שמכאן אנחנו יוצאים עם ההתגלות של הרבי שליטה מלך המשיח, ישר בענני שמיה לירושלים, תכף ומיד, ממש, לחיים. אין ספק שיש ברכה נפלאה לכל מי שמשתתף בהתוועדות הזאת בגופו, בממנו, בנפשו. זוכים למלא הוראה של הרבי שליט המלך המשיח להתוועד, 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 ומלא ארץ פברינגן את הווי. וההתוועדות הזאת היא הכנה ליוד שבט, יוד, יודה לשבט. רק להזכיר שבקביעות כזאת הרבי העיר שאיך זה יכול להיות שאחרי שזה היה לגבי תת כסלב, שהיה הסתיימה תפילת ערבית בליל שבת קודש והלכו כל אחד לביתו, והרבי העיר על כך, נתן על הראש מה שאומרים, איך זה שלא מיד התוועדו. ואז באותה שנה שהתפרסמו הדברים, מדבר עכשיו בשנים האחרונות, אז עשינו את זה, עשו את זה הרבה באנש, ואחר כך גם היה שיהוד ויהודה לשבט היו בקביעות כזאת כמו שיוצא השנה. אז מן הראוי שבעזרת השם בליל שבת קודש, מיד לאחר תפילת ערבית, אחרי שעוברים את השעה השביעית, אז להתוועד כפי הבקשה של הרבי שליט המלך המשיח. אז נאמר עוד הפעם לחיים, לחיים ורוחש, שיהיה ברכה והצלחה לכל אחד מהמשתתפים כאן, תוך כדי קבלת החלטה טובה, להביא את ההתגלות בפועל ממש. לחיים. בערב ראש השנה של כל שנה ושנה, כך אנחנו לומדים באיגרת הקודש של אדמו"ר הזקן, יורד אור חדש, אור עליון שלא היה מימי עולם, אור עליון כזה, אור חדש יורד מדי ראש השנה. והעניין הזה הוא דבר שכך הטביע הקדוש ברוך הוא בטבע הבריאה, כיוון שהקדוש נאמן לכללים שנקבעו לנו, שמעלים בקודש, במילא גם הוא מעלה בקודש. וכיוון שמדובר על אור חדש, זאת אומרת שהוא חדש, אין לו שום שייכות לעניין הקודם. הוא כל כך שונה שלא אני או אתה אומרים חדש. אנחנו על כל דבר קטן אומרים חדש. מדובר על זה שתורת אמת מעידה שזה חדש, עצמות ומהות מעיד שזה אור חדש שלא היה מימי עולם אור כזה. ככה זה בכל ראש השנה. אומר אדמו"ר הזקן שזה יורד על ידי התקיעות. שתוקעים בשופר, זה גורם לכך שהאור החדש יורד לעולם. ואז ישנה את החלוקה, לאחר מכן בכל ראש חודש מקבל את המנה החודשית שלו, וזה מתפרט לכל שאר ימי החודש. כל זה על ידי העניין של התקיעת שופר, שזוכים לקבל את האור החדש. כיוון שאנחנו לומדים שיש עניין של כמה וכמה ראשי שנים, ויש עניין של ראש שנה לחסידות, בוודאי ובוודאי שמבחינתנו ראש השנה לנשיאות זה עניין י' וי' א' שבט.
בי' שבט החלה הנשיאות של הרבי שיתה מלך המשיח בשעה 8 בבוקר, כיוון שכיווה השמש וזרח השמש, אין אפשרות שעולם יתקיים בלי שתהיה הנהגה של ראש בני ישראל, צדיק יסוד עולם, שדרכו עובר כל השפע לעולם. ולכן ב-8 בבוקר, עם הסתלקותו של הרבי הקודם, מיד החלה הנשיאות של הרבי שיתה מלך המשיח. אלא כפי שהרבי בעצמו אומר, שעדיין לא היה יום שלם, אלא כיוון שעד עד 8 בבוקר זה הייתה הנשיאות של הרבי הקודם, במילא היום השלם של הנשיאות של הרבי מתחיל בי"א שבט. דרך זה בשנים, שנת החלה ב... שנת הנשיאות הגלויה התחלה בתשי"א. וכמו בראש השנה, בכל ראש השנה יורד אור חדש, אור עליון, שלא היה מימות עולם. במילא הראש השנה הזה שאנחנו עומדים להיכנס אליו, השבת קודש, לערב שבת קודש ושבת קודש, יתגלה עניין חדש בנשיאות של הרבי שליט"א מלך המשיח. ירד עניין חדש בנשיאות שאנחנו מבחינתנו זה פשוט לנו מאוד, העניין החדש הזה זה ההתגלות, אין משהו אחר. ותורת אמת מעידה על כך שבכל שנת נשיאות מתגלה משהו חדש, ובאמת מי שמדי שנה מימש את הפוטנציאל החדש שקיבל, את הכוחות שהונקו לו משמיים, ראה שמדי זמן הוא זוכה לעשות דברים שפעם הוא לא חלם עליהם. וכל זה נעוץ בראש השנה של תורת החסידות, בראש השנה של הנשיאות. מבחינתנו כרגע אנחנו ברגעים האחרונים לקבל את הגילוי החדש הזה של י' שבט. אבל כבר אדמו"ר הזקן גם אומר לנו איך אנחנו יכולים לפעול את העניין הזה. פועלים את הירידה של האור הזה ואת ההתגלות שלו על ידי תקיעת שופר. תקיעת שופר זה הביטוי הכי נעלה של ביטול של אדם שהוא לא מדבר בשפה של בני אדם, אלא אומר לקדוש ברוך הוא טו טו טו, זהו, ואני בער ולא ידע בהמות הייתי עמך. תוקעים בשופר משום שזה קול של בהמה ביחס לעצמות ומהות אין סוף ברוך הוא, מי יכול להיות בחינת מדבר. זאת אומרת שבעזרת השם אנחנו זוכים לאור חדש שבהגדרות הכי נעלות הוא חדש, שזה אש משהו שהוא מהעצם. הכלי להמשיך את זה זה ההתבטלות שלנו למה שהרבי שליט"א מלך המשיח אומר, אבל כביטול של בהמה, אין לו שכל בכלל. ולאחר מכן הוא אומר שזה כדי שזה יתגלה בכל שאר הימים, זה תלוי במעשה התחתונים. העניין הזה דורש את הפעילות שלנו, וזה רק מצד זה שהקדוש ברוך הוא רוצה לזכות אותנו שגם לנו יהיה חלק בגאולה האמיתית והשלמה. מצד מלמעלה אין שום בעיה להביא את זה ברגע אחד. והרבי רוצה שיהיה גם לנו חלק, אז הוא משאיר את זה כביכול גם שיהיה מעשה שלנו. בסדר. וכיוון שלא כל אחד יודע אז מה בדיוק, אז הרבי הקודם כבר כתב מאמר שלם, ואנחנו שנים לומדים את המאמר, מפנימים אותו מזמן לזמן יותר ויותר, ופשוט רק צריך שמישהו יעורר על העניין הזה. עיקרו של המאמר באתי לגני זה הבאת השכינה כאן לידי גילוי כאן בעולם הזה, ולא רק שכינה אלא עיקר שכינה, ואיך מביאים לידי המשכת השכינה על ידי עצי שיטים. ועצי שיטים התורה לא הייתה חייבת לקרוא לזה עצי שיטים, הייתה אומרת עצים, ובתורה שבעל פה היו כבר מסבירים מה שרוצים להסביר.
שהתורה כותבת עצי שיטים, זו הוראה פשוטה וברורה לכל אחד מאיתנו, שיטים לשון שטות. בדרך הממוצע ובאופן של פי טעם ודעת לא הצלחנו עד עכשיו, ואי אפשר להזיז שום דבר. בעניינים מאוד יפים, נקבלו איזה שכר, הכל טוב יפה, אבל נורגע להביא למייסה, חייב להיות העניין הזה של עצי שיטים. שטות היא קדושה. ולאו דווקא שמדובר, מי יודע מה, לעשות סולמות ברקיע. לאו דווקא, אבל כל אחד יצא מהמגבלות שלו, שזה לא שלו, זה הנפש הבא מתייצר הרע, קובע לעצמו מגבלות. עד כאן אתה יכול, מי כאן ואילך, זה לא שייך לך, זה לא שייך לך. מי החליט על זה? זה רק ההחלטה הפנימית של היצרה, הגוף הנפש הבאמית. אין לזה שום קשר לאמת. ולכן השטות הקדושה היא עניין של כל אחד ואחד באיפה שהוא נמצא, לצאת מהערכה שלו, עד כאן אני יכול ואני לא יכול. ועל זה בנוי כל העניין של באתי לגני, ולאחר מכן איך זה מתבטא באותיות של קרש, באותיות של שקר, והרבי מסביר שם, נכנס לפרטי פרטים של הנהגה של יהודי, תהיה כמו דלת ולא כמו ריש, תהיה כמו היי ולא כמו גוף, שיהיה לך מחשוב ודיבור ומייסה, איפה הוא מתאר שם הציור של עוד חטא, שעכשיו השנה אנחנו מתמקדים על העוד חטא, ושם הוא מתאר תיאור שלהם, שאפילו הוא יהודי פשוט, אבל הוא נוהג כמו עוד היי, הנפש הקדושה שלו מהירה אצלו, אז המחשבה, הדיבור ומעשה הם בקדושה, המסע ומתן שלו הוא באמונה, בלי הונאה, בלי השגת גבול. כל התיאור הזה, כל אחד מאיתנו צריך פשוט לשעבר אותו, לשדרג אותו לכיוון של הרבי. תהיה כזה שחי גאולה ומשיח בעניינים של כל דרכיך דהיה. אתה הולך לעסק שלך, תדע לך, אתה לא הולך לעסק, אתה הולך היום לפרסם את זה שהרבי שליטה הוא מלך המשיח. אתה הולך לפרסם את בשורת הגאולה שלו. אבל כיוון שהקדוש הוא רוצה שעולמו יתנהל גם בדרך טבעית, אז הוא סידר שאת הפרנסה שלך זה על ידי זה שאתה עובד במקום מסוים. אבל העניין הפנימי הוא כדי ששם תפרסם את האגרות קודש, שם תפרסם את ההתוועדות הזאת שהייתה. היה לנו כאן ערב אדיר שאם אנחנו רק נדבר עליו, זה עצמו יעורר. היום בא איזה יהודי למשרד, בא עם אמא שלו, שניהם באו מרוסיה לצורך טיפול רפואי כאן, האמא מבוגרת של אריכות ימים שנים טובות, הבן עצמו עשה לי רושם בסביבות הגיל 50 ויותר, לא מדברים מילה אחת עברית. ואני באמצעות מתורגמן מדבר איתם, ואז אני אומר לזה שהביא אותה, מתי הנחת תפילין? הוא אומר, לא, לא הנחתי היום, היום, בדיוק היום לא הספיק, הוא בדרך כלל ככה, כן, היום לא הספיק. טוב, אני אומר לו, נו, אז בוא תן תפילין, ואז אני אומר לו, בוא גם תגיד לו. הוא אומר, אבל הוא לא יודע לדבר, לא יודע מילה. אמרתי, שום דבר, רק שיחזור אחריי. אני מתחיל להגיד אותו את השמה ישראל, בוא הנה, הבן אדם, הוא חוזר, הוא לא יודע לקרוא, הוא לא יודע לבד, אבל הוא חוזר אחריי את המילים. זה לא יכול להיות שאם היית לוקח איזה קושי באפריקה, היית מביא אותו לצרפת ואומר לו איזה משהו, טקסט בצרפתית שיחזור עליו בכזה, כאילו מדבר את שפת האם שלו. חוזר מילה לתוטפות, בוא הנה, ישראלי צבר 50 שנה בקושי אומר את המילה הזאת לתוטפות. והבן אדם אומר, עברה לי המחשבה, אם לא שהוא יודע את זה מהנשמה, מאיפה זה יוצא לו? מאיפה יוצא דבר כזה? מזה אני ראיתי שכל אחד מאיתנו, שאנחנו יכולים לדבר עם יהודים על עניינים של מה שהרבי מבקש, הפצת בשורת הגאולה, אתה לא מדבר על טבולה רזה, אתה לא מדבר על דומם שאין לו שום קשר, אתה מדבר על יהודי שהנשמה שלו גם ידעה מצד הנשמות שיש כאן אירוע, והיא כל כך מצטערת למי שסוחב אותה, למה לא באת לכאן? ואתה בא מביא לו את זה. הרבי אמר שבסיומי הרמב״ם, להגיד ליהודי שהיה סיום הרמב״ם, בזה שיתפת אותו כבר בסיום הרמב״ם. אז כל אחד מאיתנו יש לו יוצא מכאן עם עושר אגדי של חומר, של עוצמה, יש מה לספר.
גם בלי שהיינו כאן, יש לנו מה שהרבי שליט המלך המשיח אומר לנו. אבל שבאים לאירוע כזה, זה אמור לעשות אותנו כלי לאור החדש שיורד בעזרת השם, ביוד יוד א' שבעד, לא צריך לחכות עד אז. הרבי אומר שתמיד נותנים מלמעלה על החשבון. כל אחד מאיתנו צריך לדעת שההתוועדות הזאת היא נקודת תפנית. זה אור חדש שלא היה מימי עולם, חבר'ה, זה לא היה בזמן אברהם, זה לא היה בזמן משה רבנו, זה לא היה בזמן הבית, זה לא היה בזמן ימי הביניים, זה לא היה בזמן המקובלים, זה לא היה אצל האריזל, זה לא היה בזמן הבעל שם טוב, זה לא היה אפילו בדור הקודם. זה עכשיו מתרחש, יורד אור חדש. למה הרב מוריד את זה? כדי שכל אחד מאלה הנמצאים כאן יהפך להיות למקור של אור, לא הערה. הוא שוחה עם הזרם, מה החידוש? למקור של אור על כל הסביבה שלו. כמה רבבות יהודים התקרבו ונעזרו על ידי האגרות קודש. וזה דבר פשוט, אתה עוזר לו רק לכתוב, והרבב פועל כבר את כל העניין. אתה רק מביא אותו לעניין הזה. הדוגמה של הרב אלון אמר, שברוך השם, על ידי הנחת תפילין, עוד הנחת תפילין, עוד הנחת תפילין, אף אחד, מי שראה את הסרטון הזה של הרב ארי שמאי, שלחנו לפני האירוע סרטון שהוא יושב בפטריוטים, תוכנית בטלוויזיה, ומדברים על הנושא של מוישי, הבן של ההורים הולצברג, שנרגו על קידוש השם בהודו, והוא היה, השם קום דמם, והוא היה עכשיו בהודו, אז מדברים על הנושא הזה, מעצמו אף אחד לא דיבר אותו. שאלתי את אלון, תגיד לי, אמרת לו שיגיד? הוא אומר, מה פתאום? בכלל, מה, אולי לשם קשר איתו בבחינת לוח זמנים. הוא אומר, הזמנתי אותו וזהו. הוא מעצמו, מה זה מעצמו? הרב מעורר אותו. הכריז שם לפני עשרות אלפי צופים, וזה קיבל תעודה על ידי כל הסרטונים שכל אחד מאיתנו שלח, שהוא מודיע על ההתוועדות הזאת שתהיה ביום רביעי, עשה את הפעולת פרסום שאף אחד מאיתנו לא חלם לעשות את זה. זה משהו לא יאומן. וזה מכוח זה שאתה בסך הכל זרקת את העניין, את האינפורמציה הזאת למישהו, אתה לא יודע איפה זה מתגלגל. אז כמו שהרב עמי אמר שצריכים להתעורר, חבר'ה, זה לא העניין של מחיאות כפיים להתעורר. להתעורר, להבין את ההחלטה שכל אחד מאיתנו צריך לקבל. עכשיו מתחילה שנת נשיאות חדשה. בשנת הנשיאות החדשה הזאת אין יותר הלמות והסתרים. יש את ההתגלות של הרבי שליטא מלך המשיח, תכף ומיד ממש. ולכן יהודים יקרים, בואו נקבל ביחד את ההחלטה, נראה לרבי, נודיע לרבי, הרבי יודע את הכל, אבל שכל אחד יכוון את הכוונה הפנימית שלו, רבי אני שלך. יחי אדוננו מורנו ורבינו מלך המשיח לעולם ועד. יחי אדוננו מורנו ורבינו מלך המשיח לעולם ועד. יחי אדוננו מורנו ורבינו מלך המשיח לעולם ועד.